המנה הראשונה שלנו מתחילה בנייר כסף. אנחנו פשוט פורסים נייר כסף על משטח העבודה. משמנים אותו במעט שמן זית, כדי שהמנה לא תדבק, ויהיה לנו קל לאכול ממנה אחר כך. חשוב שהירייה של הנייר אלומיניום באמת יהיה בגודל של הפילה דג שלנו. יש לנו היום פילה של דג דניס. אני אוהבת להגיש את הדניס במנות שהן אישיות. זה מתאים לנו ממש בדיוק לבן אדם אחד, לסועד אחד. מי שרוצה כמובן יכול להשתמש בדגים אחרים, בפילטים גדולים יותר, ואז המנה יכולה להיות אפילו זוגית, רומנטית. אני בודקת שרצועת האלומיניום שלי מתאימה לגודל הדג, וחותכת אותה. טיפה יותר גדול מהדג עצמו. לא חייב להיות מדויק, כי אחר כך אנחנו מקפצ'יצ'ים את הכל. מתחילים לפזר את חומרי הגלם. יש לנו כאן למון גרס חתוך לטבעות. יש לנו פלפל צ'ילי אדום וירוק. אותו כדאי לפזר עם כפית ולא עם הידיים. אנחנו לוקחים ג'ינג'ר, ג'ינג'ר טרי, כלוף, ואנחנו פשוט טוחנים אותו במעבד המזון. חייב להיות מדויק. את הג'ינג'ר כדאי לטחון ממש במועד סמוך למועד הכילוף, אם לא הוא פשוט ישחיר לכם. ואם אתם מכינים מראש, אתם יכולים למרוח אותו פשוט טיפה במעט שמן, וזה ימנע את ההשחרה שלו. נפזר את הג'ינג'ר. נמשיך עם גרידת לימון. שום. אני מטבלת במעט מלח ים ופלפל שחור. מעט עלי כוסברה טריים. אני אוהבת להשתמש בהם ככה שלמים ויפים. מי שאוהב את זה קצוץ, מוזמן לקצוץ. כל זה ישמש לנו מעין מיטה קטנה לפילי הדג שלנו. נשים את פילי הדג. שוב, נחזור עם הטיבול. מלח ים. מעט פלפל שחור גרוס. עכשיו נוסיף שמן סומסום. כל טיפה בכמויות הנכונות, לא להגזים. מיץ לימון סחוט טרי. חלב קוקוס. אני משתמשת בקרם קוקוס ולא בחלב קוקוס, שהוא סמיך יותר. אם אתם לא משיגים את החלב, את הקרם קוקוס, אתם יכולים להשתמש גם בחלב עצמו. מטפטפים מעל. יש את אלו שנורא אוהבים את המנות שלהם מסודרות ומדויקות ומסורטטות, הם מוזמנים לקפל את זה בצורה מאוד סימטרית. אני אוהבת בלגן. וזה נראה כמו שקית הפתעה, זה מזכיר לי ככה מתנה. חשוב שהדברים יהיו באמת סגורים היטב, כדי שהבישול בתנור לא יברחו לנו העדים. ואז יש אפשרות פשוט לקחת עם מקל רוזמרין, זה רק בשביל היופי, זה ממש לא בשביל הטעם. והריח שזה עושה כאשר אופים את זה. אנחנו מכניסים את זה לתבנית אפייה. כמובן שנכין מנות ככמות הסועדים, ומכניסים את זה לתנור שחומה מראש ל-180 מעלות, בדיוק רבע שעה. ונראה מה יצא שזה יחזור אלינו. הפתעה, נעביר את זה לצלחת הגשה. המנה צריכה לפני ההגשה לנוח 5 דקות בתוך האריזה. בצורה הזו אנחנו מפנים, ככה שיראו גם את השיפוד רוזמרין שלנו, את המנה לסועד, והוא יכול לעשות את זה באופן פרטי, ככה בסקרנות מרובה. הוא ינסה לפתוח ולגלות מה יש לו בפנים. ובתיאבון.
Thank you.